איפה הדוב של דוב? דוב יושב במיטה. דוב חושב, איפה הדוב? דוב בוכה. דוב, איפה הדוב? אמא אומרת, הנה בובה טובה. דוב בוכה. לא בובה, לא תודה. אבא אומר, הנה כוכב טוב. הכוכב לא טוב, הדוב טוב. איפה הדוב? הדוב בארון הספרים? לא. הדוב בארון הבגדים? לא. הדוב בארון המשחקים? לא. איפה הדוב? איפה? הדוב ליד הארון? לא. הדוב ליד השעון? לא. הדוב ליד הטלפון? לא. איפה הדוב? איפה? הדוב על הרצפה? לא. הדוב על הספה? לא. הדוב על המפה? לא. איפה הדוב? איפה? הדוב מתחת לשידה? לא. הדוב מתחת למיטה? לא. הנה הדוב מתחת לשמיכה. הנה דוב ליד דוב. לילה טוב.